שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת דברים. אומרים חז"ל, לעולם פרשת דברים תהיה לפני תשעה באב. אומר הנביא ישעיה בפרק א', על מה תוכו או תוסיפו שרה, כל ראש לחולי וכל לבב דווי. מסביר האלשיך הקדוש, על מה תוכו, כאשר הקדוש ברוך הוא מכה את עמו, מחייב אותנו הדבר בחשבון נפש. על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? הרי הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, הוא מטיב לכל בריאותיו. אם כך, מדוע השם עשה לנו את מה שעשה לנו? אדם צריך לעשות חשבון נפש, ובמקום לעשות חשבון נפש ולחשוב מדוע השם היכה אותנו, עוד תוסיפו שרה. האדם עוד מוסיף ואומר, זה לא נכון, זה כנראה נורמלי, כל ראש לחולי, כל לבב דווי, לפעמים יש כאבי ראש, יש כאבי לב וכן הלאה. הוא לא מפשפש במעשיו. זאת אחת הבעיות. במקום שאדם מפשפש במעשיו, הוא עוד מוסיף ואומר זה נורמלי. למה הדבר דומה? אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא החריב את שני בתי המקדש. והיו עוד המון צרות לעם ישראל בתאריך הזה של תשעה באב. אדם חייב לעשות ולפשפש במעשיו. למה זה קרה לנו? מדוע השם עשה לנו את זאת? על אף שזכינו אנחנו לחיות בארץ ישראל, אנחנו חייבים לחוש את צער השכינה, לעשות חשבון נפש, לקרב את גאולתנו, לראות, אומרים חז"ל, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו. המגיד מדובנה מביא איזשהו בעל המשלים, משל למה הדבר דומה. היה זוג חסוך בילדים, לא היה לו ילדים. כמה תפילות, כמה תחינות, כמה בקשות, כמה סגולות, הם עשו כדי שיוולד להם ילד. וברוך השם, לימים נפקדה האישה והתעברה. כל זמן ההיריון היו בהשגחה, ברוך השם, הכל בסדר. כשהגיע הזמן ללדת, הבעל קרא תהילים בחוץ, והיא קוראת ללדת בחדר הלידה, ואחרי כמה דקות יוצא הרופא, ופניו לא מבשרות טוב. הוא אומר לבעל, תקשיב, יש פה איזה סיבוך בלידה, אנחנו יכולים להציל אחד, או את האישה או את הילד. את מי אתה מעדיף? הוא אומר לו, אני אקבל החלטה על דבר כזה? רק האישה יכולה לקבל, זה החיים שלה, והוא לא יודע את נפשו. והאישה אמרה לעצמה, אני ללא ילדים לא שווה כלום, אני מעדיפה למות ושהילד יחיה. וכך היה. הצילו את הילד והאישה נפטרה בזמן הלידה. כל שנה יום הולדת של הילד, יום זיכרון לאמא. כך שנה אחרי שנה, כשהבן הגיע לגיל מצוות, בר מצווה, אומר לו האבא, היום נעשה את הבר מצווה, תגיד קדיש על אמא שלך. והבן אומר, אני לא רוצה להגיד קדיש. אתה לא מתבייש? היא נתנה לך את החיים שלה, היא העדיפה למות כדי שאתה תחיה, ואתה אומר, אני לא רוצה להגיד קדיש? הוא אומר לו, הילד, אני לא הכרתי אותה, לא אכפת לי בכלל, לא רוצה להגיד קדיש. אי אפשר להאמין. איך אפשר להיות כזה כפוי טובה? בדיוק על כך אומר הנביא, על מה תוכו עוד תוסיפו שרה. הקדוש ברוך הוא העדיף להחריב את בתי המקדש, העיקר לא להרוג את עם ישראל. ואנחנו לפעמים מזלזלים ואומרים, לא אכפת לי מבית המקדש. הרי בזכות זה שהוא הרס את בית המקדש, הוא הציל את עם ישראל. איך אפשר לחשוב לא להתאבל על בתי המקדש? בגלל זה כתוב אולי בתהילים בעין ט', מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, טימאו את היכל קודשך. שואלים חז"ל, מזמור לאסף? כזה מזמור קשה שמתאר את החורבן. אתה אומר מזמור, זה שמחה? קינה לאסף, צריך להתאבל. אומר זה מזמור, היות ובזכות זה שהקדוש ברוך הוא החריב את בתי המקדש, עם ישראל ניצל. כמה שמחה אנחנו צריכים לשמוח שניצלנו, וכמה אנחנו צריכים להתאבל על כך שאין לנו את בית המקדש. יהי רצון שנדע לצאת מחוזקים הימים האלה, והקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את הימים האלו לששון ושמחה. שבת שלום.